ילדים לצערי אוהבים ליפול, אבל דעו שגם אם הילד נפל ונפגע, הוא כנראה זכאי לפיצוי כספי מפוליסת תאונות אישיות. הפוליסה הזאת מבטחת את הילדים שלנו 24 שעות ביממה. גם אם האירוע יתרחש מחוץ לבית הספר, גם אם הוא יתרחש בשבת, גם אם הוא יתרחש אפילו בחופש הגדול, עדיין הפוליסה הזו היא פוליסה שמכסה אותו, וכדאי לפנות לעורך דין, שזה תחום העיסוק שלו, על מנת שיסייע לכם להגיש את התביעה. תנסו להיזכר. האם הילד שלכם עדיין לא חגג את יום הולדת 21 שלו? התביעה שלו לא התיישנה. אפילו כמה שנים אחורה היה אירוע של שבר, אירוע של קרח חלילה, או צלקות קשות מאוד, הן יהיו רלוונטיות לתביעה כנגד פוליסת תלמידים. אתם מוזמנים לפנות אלינו, זהו תחום העיסוק שלנו, ואנחנו יודעים לעשות אותו היטב. אנחנו פה ונשמח לעזור לכם.